שלום משה פייגלין. שלום רועי. לשעבר, חבר כנסת מטעם הליכוד, היום יושב ראש מפלגת זהות. אנחנו יושבים כאן ומשוחחים כחצי יממה בקירוב אחרי נס גדול שהיה בעיר באר שבע, שעה שטיל גרד פוגע בבית בעיר, וצריך לומר את זה, בנס לא נהרגה כמעט משפחה שלמה בישראל, ואני לא יודע למי הנס הזה קורה, רק למשפחה כמובן, ואתה יודע, בשבת הגומל וכדומה, או גם לממשלת ישראל שהייתה מוצאת את עצמה בסיטואציה אחרת לגמרי, לו היו קורבנות בנפש. זה הזכיר לי את ניסים שהיו כאן במלחמת המפרץ הראשונה. שם אותו טיל הרג איזה 40 חיילי מרינס בסעודיה, וכאן נחתו נדמה לי 40 טילים על גוש דן, ובבניינים התרסקו, והייתה סיטואציה דומה. אז ברוך השם, אתה יודע, אני אדם מאמין, יש לנו את השוכן במרומים ששומר עלינו, אבל אם נרד חזרה אל קרקע המציאות והמציאות הפוליטית, כשאתה חושב על זה, רועי, זה דבר נורא והיום. אם המשפחה חלילה וחס הייתה נהרגת, או שאותו טיל היה יורד על בית ספר, ולא עלינו, טפו, כן? הרי ברור לחלוטין שלא הייתה שאלה, וצה"ל כבר היה בתוך עזה. כלומר, אין אסטרטגיה. אין בממשלה אסטרטגיה. מה שיקבע, אם חיילי צה"ל עכשיו ירוצו אל תוך הסמטאות ואל תוך המנהרות, הוא רק דבר אחד. מה מסכן? השאלה, מה מערער את הכיסא של נתניהו יותר? מעש או חוסר מעש? ומה שאתה מתאר פה... אין אסטרטגיה, רק טקטיקה. מה שאתה מתאר פה זה קזינו לכל דבר ועניין, כי המעשה הוא המעשה, והתוצאה משתנה בהתאם לסבירות זו או אחרת. ממש כך. ואם אמנם היו קורבנות בנפש, וטורי השריון היו כבר לקראת כניסה לרצועה, זה אומר שהממשלה הימנית ביותר בתולדות מדינת ישראל, עם נתניהו כראש ממשלה, ואביגדור ליברמן בתור שר ביטחון, כן. אולי רוצה להצטייר כממשלה הימנית ביותר, אבל אין שום הבדל משמעותי מממשלות אחרות, גם לא ממשלות שמאל או מרכז. לימין לדורותיו מעולם לא הייתה אלטרנטיבה לשום דבר. צריך לומר את זה ולשים את זה לשולחן. מעולם לא הייתה לימין אלטרנטיבה. לכן בגין מסר את כל סיני, ושרון את גוש קטיף, ונתניהו את רובה של חברון, ומאחזים וכו', והסיטואציה הנוכחית. ושיא השיאים היה כשנתניהו רץ שנה לאחר היבחרו בפעם הראשונה, וחיבק את הרשע, אמרתי, כן? את ערפאת, ובעצם סגר את תודעת אוסלו, את רעיון שתי המדינות שהביא השמאל, גם על הימין. מה ההבדל היום בין שתי המדינות של נתניהו לשתי המדינות של גבאי או לפיד, או למעשה שתי המדינות של בנט, שאומרת אותו הדבר במילים שונות, כן? מה ההבדל כבר בין מדינה מינוס של נתניהו לאוטונומיה פלוס של בנט? אף אחד לא יודע להסביר שם מה ההבדלים, כי אין הבדלים. כלומר, גם הימין שבוי לחלוטין בקונספציית אוסלו, בפתרון שתי המדינות שאחף עלינו השמאל באוסלו, כי מעולם לא הייתה לו אלטרנטיבה. עכשיו צריך להגיד שההתנהגות של חלק ממנהיגי הימין, חלק ממפלגות הימין, היא כזו שהיא מעט מפתיעה, מפני שהרי אם מסיבה זו או אחרת היה עכשיו ראש ממשלה מהשמאל או מהמרכז, וזו הייתה המציאות הביטחונית בישראל, אני לא מדבר רק על הפיגוע בברקן, אני מדבר על המציאות של החודשים האחרונים בעוטף עזה, אלה היו צווחות ודמגוגיה לכל מיקרופון שכלי התקשורת היו מפריעים. רועי, תמשיך, אני אתן לך את זה ביותר פשוט. עזוב את עזה. אילו ממשלת שמאל הייתה עושה בעמונה ובנתיב האבות את מה שעשתה, והייתה מלקטת עשרות נערים ומענה אותם ללא משפט. זה גם נעשה כאן תחת ממשלת נתניהו. אתה חושב שהרחובות היו מוצפים בחצי מיליון מפגינים, מובלים על ידי מועצת יש"ע, תראה, הפוליטיקאים של הימין מנצחים בזכות דיבורים פטריוטיים רמים ומתלהמים, ונשארים על כיסאם,
בזכות שמירה על מדיניות השמאל, זאת המציאות. יש כאן ציניות. אז מה, זה דברים שרואים משם לא רואים מכאן, מהרגע שמנהיג ימין מגיע לתפקיד ראש הממשלה, למשרד ראש הממשלה, הוא מקבל את דוחות המודיעין, זה יכול להיות כמובן עוד מימי בגין אחרי המהפך, דרך ראשי ממשלה אחרים של הימין, שמיר, נתניהו, שרון, גם אולמרט גדל בערוגת הימין כידוע, ואז הם רואים את הנתונים, הם מבינים פתאום שכל התפיסה הימנית, הקלאסית, קורסת, והם מתחילים ליישם מדיניות של מפלגת העבודה והשמאל הישראלי. איך זה עובד בדיוק? והיית שם, היית בתוך הליכוד, הייתי כאן והייתי שם. והיית חבר ועדת חוץ וביטחון ולחמת נגד אוסלו, אתה מכיר את התהליכים גם מבפנים. אז בואו נבהיר לצופים, אני לא איש שמאל, אפשר עוד לטעות בי ולחשוב שעברתי שמאלה, הביקורת שלי על הימין היא לא מעוד יותר ימין, אלא מלמטה, הביקורת שלי על הימין והשמאל כאחד, אני לא רואה בשמאל את הבעיה ובימין את הפתרון. בשום אופן לא, אני רואה את השמאל והימין, כאותו מרק תפל בצד של הבעיה, אוקיי? כמו שאמרתי, האוסלו הזה נסגר גם על הימין, באמצעות נתניהו ושאר מנהיגי הימין. היחיד באמת שנלחם משמעותית נגד האוסלו הזה, היה עבדך נאמן עם תנועת זו ארצנו, ולכן ראשי נותר צלול עד היום מחוץ לקופסה, ומסוגל לבוא ולהביא פתרון לדבר הזה. מפה אני נמצא רק לשאלתך, אני רוצה לומר לך שזה בדיוק הפוך. דברים שרואים מכאן, משם כבר לא רואים. לא כי אין להם דוחות מודיעין, או יש להם פחות פיקסלים בתמונה מאשר למה. יש להם יותר, זה נכון, יש פה ויש דוחות מודיעין, ויודעים כמה פרטים שאנחנו לא יודעים, אבל התמונה, להיות מסוגל לראות את התמונה, את היער מעבר לעצים, אתה ואני מסוגלים, שם כבר לא מסוגלים, כי כשאתה מגיע לשם, אתה כבר לחוד באין ספור אינטרסים, ואתה חייב לכל מיני גורמים, ואתה חושב במושגים מה זה יביא, איך זה יזיק לכיסא שלו אני יושב. אתה פשוט משמר את המעמד שלך. בדיוק, אתה כבר פשוט לא מסוגל לחשוב נקי כמו שאתה חושב. אני רוצה להישאר רגע בסוגיה של עזה. אתה אומר, במידה רבה של ביקורת על מדיניות הממשלה הזו, אל תעשו כלום. אל תעשו כלום עד שתחליטו באמת שאתם רוצים לנצח את חמאס ולמגר את חמאס, ואם אתם מתכוונים בלשון של כדורגל לתת פה איזה מהלך דרדלה, משהו שהוא חצי כוח, אל תתחילו אפילו. זה אפילו לא עניין של חצי כוח. כשאני ישבתי בוועדת חוץ וביטחון, בדיוק בסיטואציה הזו, ערב כניסת כוחות צה"ל לעזה בצוק איתן, וביקשתי שיראו לי את המטרה של הצבא, והראו לי איזה דף שלם בתור מטרה. אני אמרתי, אותי בקורס קצינים לימדו שלמטרה אסור לעבור את 8 מילים. אם יש פה איזה 80 שורות, יש פה סיפור, לא מטרה. אני מבין מזה שאין לכם מטרה. אז כשתהיה לכם מטרה, תחזרו אליי. חייל צעיר. אני לא מוכן בשום אופן, זה חשוב, אני לא מוכן בשום אופן שחייל ייכנס לעזה, לסמטאות ולמנהרות, ויהרג שם, כשלכם לא ברורה מה המטרה. וגם, כשאין עוד מעטפת מוסרית ברורה, מה מותר לו ומה אסור לו, מתי מותר לו לראות ומתי אסור לו לראות. אז רגע לפני המשפטיזציה, שאולי עוד נדבר עליה, חייל צעיר ניגש אליך ואומר, תראה, שנינו יודעים שאיך שהסתיים המבצע הצבאי הוא בדיוק איך שהחל המבצע הצבאי, וגם איך שהחל המבצע הצבאי הקודם והראשון. האם אני צריך ללכת לסכן את החיים שלי, כשכמו שאתה אומר, אין פה לא מטרה, ואין פה בעצם שום דבר אמיתי שאתה נלחם עבורו, חוץ מאשר ניסיון לצמצם את הביקורת הציבורית על זה שהממשלה לא עושה דבר. אז מה שבעצם אמרת כאן, אני אתרגם את זה ללשון הרבה יותר חריפה ובוטה, אבל אולי גם קצת יותר אמיתית. בעצם לפוליטיקאים בישראל, שלא רוצים לפתור את הבעיה, כי פתרון הבעיה מערער את כיסאם, אוקיי? זה סיפור, אם אני אלך לכאן יהיה לי הפגנות מימין, מכאן יהיה לי הפגנות משמאל, לחץ בינלאומי, לא יודע מה, אני רוצה לשמור על הקיים, ועמוק מזה, שימור תודעת אוסלו, זה שימור שכבה שלמה של קצינים בכירים, של פוליטיקאים בכירים, שנבנתה מתוך תעשיית השלום של אוסלו. זה נעשה בצורה מאוד מסוכנת. אתה זוכר שחלפו כבר 25 שנים מאז אוסלו. רועי, קצין שאומר אני נגד אוסלו, צריכים לבטל את אוסלו, לא יעבור את הסגן אלוף. אוקיי?
כשאני שאלתי את הרמטכ"ל במהלך צוק איתן, אמרתי לו, תגידי בבקשה, מי האויב? הוא נבהל וברח מהוועדה. בני גנץ, הרמטכ"ל. סליחה, זה הרמטכ"ל של היום, אז סגן הרמטכ"ל. אוקיי? הרמטכ"ל דהיום. בא לוועדה ובלבל במוח, ובשלב מסוים אמרתי לו, אתה מסוגל להגיד לי מי האויב? הוא לא היה מסוגל. משה פייגלין, מה אתה אומר לחייל הצעיר שניגש אליך? מה אתה אומר לו? אני לא רוצה להגיד שום דבר לחייל הצעיר, כי אני לא רוצה לקרוא מכאן לסרבנות. אבל אם יבוא היום חייל, אתה יודע מה, חייל מילואים לצורך העניין, שמותר לו, לא יודע מה, לא רוצה להיכנס לדקות החוקתית, אבל חייל שאומר, חושב כלפי עצמו ומגיע להכרה, אני מוכן למסור את נפשי בשביל המדינה, בשביל ביטחון המדינה, ביטחון אזרחיה. אני לא מוכן למסור את נפשי בתור עלה תאנה לפוליטיקאים, כדי שיוכלו להגיד שעשו איזו מלחמה דרדלה כזו ועשו משהו. זה לא. אז כשתחליטו לנצח, תקראו לי, ולא רגע אחד קודם. אני מאוד מאוד אבין אותו. אבל זה אנרכיזם. זה לא אנרכיזם. זאת אחריות אזרחית. כי כל עוד לא יהיו חיילים... אתה אומר, חיילי מילואים וגם חיילי סדיר אולי יתחילו לבחור פה את המטרות שלהם, והם גם יחליטו מתי נותנים להם פקודות ומתי לא נותנים להם פקודות. אולי דווקא הקריאה המשתמעת קצת לסרבנות היא הרבה יותר פשוטה מזה. שמע, אני רוצה לומר לך שהמצב האנרכיסטי שבתוכו אנחנו נמצאים היום, שאליו מול עזה, זאת אנרכיה, זה מטורף, כל הנגב בוער ואין לך פתרון. הוא תוצאה, כן, הוא תוצאה של כך שהשמאל עשה בדיוק את זה. השמאל עשה בדיוק את זה. ארגונים כמו אומץ לסרב, ארגונים כמו יש גבול, סופרים, הוגים, אומנים, שאמרו פה הקו שלנו וכו' וכו', דחקו את מדינת ישראל אל הפתרון הזה. וכל עוד לא יועמד, יתחילו אזרחים אחראים, אוקיי, שמגלים אחריות אזרחית, להציב גבול ברור מן הצד השני, זה לא ייגמר לעולם. מדינת ישראל תישאר שבויה בידי עזה. הטיל שנחת הלילה על בית מגורים בבאר שבע, נראה אותו גם בתל אביב. בסופו של דבר יציירו לנו מלחמה במחיר חייהם של חיילי צה"ל, לא עלינו. ונסיים בדיוק באותה נקודה. וזאת תהיה אחריותם של מי שיצייתו. ולא יגלו את האחריות האזרחית להציב תמרור עצור לממשלה שלהם. כלומר, אנחנו צריכים להבין, וזאת נקודה שאני חייב להתעכב עליה. אנחנו לא שייכים למדינה, המדינה שייכת לנו. המדינה היא לא האבא והאימא שלנו. המדינה היא הילד והילדה שלנו. וילד וילדה, שאתה לא שם להם גבולות, אתה פוגע בהם. אם המדינה הזאת היא באמת שלנו, היא באמת חשובה לנו, אנחנו צריכים לדעת מתי לשים לה גבולות, ולשלם את המחיר. מה שהופך את זה לאחריות. לשלם את המחיר גם במאסר וגם בהרשאות. בוודאי, מי שמגיע להכרה הזאת צריך לדעת שהוא עושה מעשה אזרחי. שיהיה פה מחיר אישי ותעסוקתי. השמאל מעולם לא שילם מחיר, בדיוק הפוך. אני מדבר... דומני שהרבה יותר סרבני שירות הלכו... נכון, היו מעטים. מצידו של השמאל. אבל מבחינה תקשורתית, מבחינה... בהמשך הדרך, בגדול... פוליטית אני רוצה לגעת בנושאים נוספים ברשותך. רק לומר, זה ההבדל הדק שבין האנרכיה שדיברת עליה לבין אחריות אזרחית, הנכונות לשאת בעונש.